היי נוי, מה שלומך? הכל בסדר, מה איתך? אני רציתי פשוט לדעת איך את מרגישה. אני מרגישה מצוין. מה עם העין שלך איפה שניתחתי? אמרת לי אתמול שהיה קצת רגיש שם. כן, היה קצת רגיש, אבל עכשיו הכל ממש סבבה ואני רואה טוב. דוקטור דניאל בריסקו מלווה את נוי כבר 3 שנים מאז אובחנה כלוקה בסרטן אלים באזור העין. בזכות ניתוח בגישה חדשנית הצליח דוקטור בריסקו להסיר את הגידול ולשמר את העין, וזאת מבלי לכרות חלק מהפנים כמקובל בניתוחים מסוג זה. השיחות היומיות בין השניים הן כבר חלק משגרת יומם במאבקה המטלטל של נוי במחלת הסרטן. ביום חמישי את תגיע אליי? כן, רק לראות אותך. הצלת לי את החיים, אני חייבת לך הכל. מואה. חמודה, ביי, להתראות. ביי. מחלקת עיניים בעמק זה מחלקה אכפתית. כל מטופל הוא לא רק מספר. כל בוקר אנחנו באים לפה מרצון לעזור ולתת. רפואת העיניים במרכז הרפואי העמק היא מהמובילות בישראל ובעלת מוניטין בזכות הטיפולים המורכבים, חלקם חלוציים המבוצעים בה. מרפאות העיניים הן מהשירותים המבוקשים כאן ומטפלות במאות פונים מדי יום. המעון החדש מעניק למטופל ולצוות סביבת טיפול מודרנית, וחדרי הבדיקות המרווחים צוידו בטכנולוגיות החדשניות ביותר. הודות לנדיבותה של קרן אדליס, רפואת הקרנית והרשתית בעמק היא מהמתקדמות בישראל. המעבר למרפאה חדשה נתן פירוש אחר לחוויית המטופל ולחוויית הטיפול, שבעצם נעשה בתנאים סביבתיים וטכנולוגיים הרבה יותר טובים. בשנים האחרונות מתרחב היקף הפעילות של המחלקה ומרפאות העיניים מדי שנה. המעבר למרפאה החדשה היא גם הזדמנות להיערך לשיפור מתמיד של השירות והיכולות הרפואיות לקראת הגידול הצפוי בנפח הפעילות בעשור הקרוב.